יש ממש אנשים שקונים נכסים בלי שהצד השני יודע. אז תראי, חשבונות בנק שלמים, שכאילו בכלל אותו גבר או אישה לא ידעו על קיומם בכלל. אז זה מביא אותי לדבר דווקא על נקודה מאוד מאוד חשובה. מתי בעצם לפנות לחוקר פרטי? מהמם. אני דוגלת בלפנות ממש כשיש את הסימן הראשון, את התחושה הראשונה. את הספק הזה שמסתירים ממך כן, משהו. קודם כל, את הספק שמסתירים ממך משהו, או שאת הרגע הזה שאתה מרגיש שזה הולך לקראת הליך גירושים. ממש בהתחלה להגיע, לצערי, הגיעו אליי המון מקרים שהם מגיעים. זה היה מאוחר מדי. שנה, שנתיים וגם 3 אחרי, שהתחיל ההליך שהם כבר עמוק בפנים, בתוך התהליך, וכבר המון נכסים הוסתרו, כמו שאת אומרת, וזה כן, משהו כי ברגע שוואנס התחיל להליך גירושים, אותו צד מבין שהוא חייב לשנות משהו בדיוק. זאת אומרת, להסתיר דברים, אולי להעביר דברים משמו לשם של אנשים אחרים. בדיוק, זה מה שקרה. אז זאת אומרת שבעצם חשוב אפקט ההפתעה דווקא לפני שהצד השני בכלל יודע שאתה רוצה להתגרש, לבוא ולפנות לחוקר פרטי. לבוא מוכנים, בדיוק, לבוא מוכנים כשאתה יודע בדיוק. זה נורא, זה באמת טיפ מאוד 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 חשוב. מאוד חשוב, כי אנשים מגיעים אליי ואחרי זה מתפלאים ואומרים, רגע, כאילו, מה יכול לקרות בשנתיים? המון. נכסים. מה יכול לקרות בחודש? בדיוק, נכסים וחשבונות בנק שנסגרו וכספים שהועברו. בטח. אז נכון, אחר כך אפשר לבקש איזשהו צו מבית משפט שיפתחו ויראו מה קרה בדרך. אבל זה הרבה יותר מסורבל ויותר קשה להוכיח מן הסתם. מי כמוך יודעת.